בפרקים הקודמים של סוסי פרא. שרון ונני כרכרות בעם. נדב הזמין אותנו לכאן. הכרכרה כבר מחכה לנו בבעתי החווה, רתומה לסוס האציל שלנו, מיקו. תוך חודשיים אנחנו משתלטים על החווה. חפירה בוצה? כן, אבל כמעט והייתה חשיפה. מה? מה קרה? אחד הנערים כאן בחווה הפתיע אותי. הוא ראה משהו? לא חושב. חייב להיות בטוח, אסור שאף אחד ידע על הפעילות שלנו שם. מה קרה? מה, הכל בסדר? זה נראה כאילו אנחנו בפשיטת רגל. אני מבקשת שתבטיחו לי שאתם תשמרו את זה בסוד. תגיד, כמה נראה לך שווה הסוס ההולנדי? סוס 150, 200 אלף. די. אם אתה חייב זה למי, זה ענק. כן, כן, שנייה. מה זה זה? מה אתה מתכנן? אבא שלי מגיע היום לחווה. הוא רוצה שאני אמכור את לאוס. אני חייב להראות לו שהוא טועה. בבקשה. אני רוצה שתהיה המטפל של לאוס. זה הכל לאהובה. נטלי, תודה. מה זה? איפה הסוס? לא יודע מה. ניסו. יורם, אתה לא מבין איך אבא שלי התלהב, הוא נותן לי את החודשיים עד התחרות. לאוס נעלם. מה נעלם? לאן נעלם? הוא לא באהובה. מה, גנבו אותו? לא יודע עדיין. סנאטי. אני לא הייתי ממהר להאשים אף אחד. הוא היחיד שיש לו את הקוד לאהובה חוץ ממני. צריך לבדוק, קשה לי להאמין שהוא עשה את זה. איך אתה מסביר את זה שכמה שעות אחרי שאני נותן לו את הקוד, הסוס פשוט נעלם האהובה? צירוף מקרי? צריך לבדוק, זה שהוא עשה כמה טעויות בעבר כמה זה טעויות? לא... הוא עבריין. ליבי, אני מבקש ממך להירגע. איך אני אסביר את זה לאבא שלי? איך אני מסביר לו שסוס ב-200,000 שקל פשוט נעלם האהובה, אה? אני אדבר איתו. לא, אנחנו לא אומרים לו כלום. אתה מכיר אותו. יורם, אתה חייב לעזור לי. הוא ייכנס בזה הסוף שלי. טוב, אני הולך לחפש את לאוס. אני אבוא איתך. אתה תישאר פה, תדאג שאבא שלך לא מסתובב פה בחווה יותר מדי. בעדינות, בעדינות, שלא יקרה. בסדר, אל תדאג, יש לי רגש בידיים. תן טיפה... לא, אתם לא רציניים איתי. אנחנו הכי רציניים שיש. תגידו לי, אתם יודעים שכולם מחפשים את לאוס בכל החווה ורק אתם מתחמקים? לנו יש את השיטות המתוחכמות שלנו, אנחנו עובדים בשכלי. מסתכלי. וואו, אמייזינג, מה זה אמור להיות? לאוס יריח את הסוכר, יבוא בכיף שלו לאכול, פעמון מצלצל, אף, מצאנו. מבינה, פשוט צריך לעבוד קשה. גאוני, לא? ג'יניאס, לא, אני... מאז מיץ החלקיקים אני לא שמעתי על הברקה כזאת. טוב, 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 הבנו, הבנו. טוב, גם לי לא יזיק לנוח קצת. מסתכלות עליי מוזר מאז שבריטני מתה. כאילו, לא יודעת שנוזות להגיד לי איזה משהו. נגיד אירון הטרמי כזה... להיות צמחונית. תקשיבי, תהי טבעונית מצידי, אבל מה עם החופשן לאדם, חבר שלך? אולי זה מה שהתרנגולות רוצות לספר לך?
כאילו יש מצב שנדב ישלם לכם אחרי מה שאתם עשיתם. ראית איך היא עברה לצד שלו? אתה מבין? הכי קל להיות בצד של הכסף. Oh my god, you too. מה הקטע? תקשיבו לי רגע. מה שאתם עשיתם עם ההורים שלו, זה היה חובבני, זה היה מביך, ואתם הרסתם לי את המוניטין שלי עכשיו בתור יחצנית, אוקיי? תשמעי, מיקה, אנחנו מצטערים. לא הייתה פה איזה כוונה, זאת אומרת, לא... תגיד לי, מה אתה דפוק? מה אתה מתעצל? מה יש לך, נני? הורסים לה את המוניטין העלק, יאללה, לא רוצים שתייחצני אותנו יותר, סבבה? את מפוטרת, זהו, נגמר. מפוטרת? כן. הצחקת אותי, אתם תשלמו לי על העבודה שאני עשיתי. לא, חמודה, את הצחקת אותי אם את חושבת שאני הולך לשלם לך על משהו. תקלה, בסדר? נדבר, מה הקטע שלך? איזה קטע? יאללה, נדבר כבר, למה נהיה פה כבד להלאה. מה יש לי להגיד, ניסו? כל הכבוד. מבצע, מבצע עשית. איזה מבצע? שום מבצע. די, די. נו, אל תשחק לי את התמים. לא יושב לך טוב על הפרצוף. רגע, רגע, שאני אבין. אתה חושד בי שגנבתי את ההולנדי המעופף? חושד? מי חושד? אני בטוח בזה. אני, יש לי פרצוף של גנב סוסים. וגם למי אני אמכור אותו? לאלטה זכן? דיינו, מה, אני מכיר אותך מהיום? הכי מבאס שעזרתי אותך. ממה עזרת? מה קרה? 5 דקות אתה יכול מסנג'ר אותך להיות הבייביסיטר של הסוס שלו, וכבר שכחת מי אתה? תגיד לי, אל מי אתה חושב שיבוא עכשיו, אה? אל מי? אליי, אליי, החתיכת טמבל, בגלל שלי היה את הקוד לאורווה. על הגב שלי עשית את זה. אתה לא מבין שאני לא עשיתי כלום. אני... הלו. כן? טוב, אני מגיע. מי זה היה? יור. מה תגיד לו? היי, אתה פה. חיפשתי אותך בקפה, אמרת שאני אפגש שם. שומע, אני רציתי להגיד לך, אני החלטתי שאני יורדת מזה. זה ממש לא פשוט כמו שחשבתי, אני עשיתי בעצמי קצת צחוק. עכשיו שאני יכולה להתחרות בתחרות. אפילו לעלות על הסוס לא הצלחתי. מה קורה פה? לאוס נעלם. מה? מתי? יכול להיות שגנבו אותו. אני בטוח שזה נעתי, אני רק צריך למצוא לזה הוכחה במצלמות אבטחה. נעתי? למה דווקא הוא? מה הוא קשור? הוא היחיד שיש לו את הקוד חוץ ממני וממך. ממני? לי אין אותו, אף פעם לא נתת לי אותו. יש לך, את פשוט לא יודעת. זה המולדת שלך. מולדת של מי? שלך. באמת? נו, איך הלך עם הסוס? מוכנה לתחרות? שמעתי, לוקחת מקום ראשון בהליכה לאחור. רד ממנה, טוב? מה קורה, יש חדש? לא, אני רץ פה על המצלמות. נו, ומצאת משהו? נתי בכלל יודע שיש שם מצלמה, כי אם הוא יודע, הוא בטח... אתה יודע. רגע, אני חושב שאתה אומר את זה. בוא תראה רגע משהו. מה זה נראה לך? ידעתי, ברור. ידעתי. מה ידעת? חזי דין, מה אתה בדיוק רואה בזה? כן, מה אתה רואה פה בדיוק? מתפלא עליך, ליבי. מה, זה כולה יד שיכולה להיות של כל אחד. באמת מתפלא עליך, ליבי. טוב, די עם ארץ הפלאות. מה אתה רואה בזה? מה שאני רואה פה זה שמי שגנב את הסוס, נכנס לחווה ולא חיפש את עצמו, ידע בדיוק מה הוא עושה, ידע שיש שם מצלמה, הוא ידע פיקס מה הגבולות שלה ודאג חסות אותה. לי זה צועק נתי או החבר הארס הזה שלו, ניסים. בסדר, זה יכול לצעוק עד מחר, אין פה שום הוכחה. נראה לי מספיק בשביל שיורם יבין שהוא עשה טעות ויעיף את העבריינים האלה מפה. זה מה שמעניין אותך עכשיו, להעיף אותה מפה? ברור שזה מה שמעניין אותי, למה אותך, לא? אותי מעניין קודם למצוא את הסוס שלי. אל תדאג, הסוס שלך יחזור. אתה כל כך בטוח. סתם, אופטימי. דבר כזה עוד לא קרה בחווה שלי. תמיד יש פעם ראשונה. למה אתה מדבר אליי ככה? למה אתה מדבר איתי על זה בכלל? נתי, אני רוצה לסגור את העניין הזה בלי לערב גורמים מבחוץ. אז בוא נתחיל מזה שאתה מספר לי את האמת. הכי קל לשים אזיקים למי שיש לו כבר תיק. אתה רואה פה אזיקים? סך הכול נדבר איתך. לא מעוניין לדבר. נתי, כל העיניים מופנות אליך, כולם מאשימים אותך. מי זה כולם?
טוב, אתה תבחר מה שאתה רוצה. אני מזכיר לך שהדרך למוסד קצרה מאוד. אז תשלח אותי כבר, למה אתה מחכה, אה? גם ככה אף אחד פה לא מאמין שלא אני גנבתי את ההולנדי. אני מאמין לך. אה, כן? כן. אבל אני זה לא כולם. בגלל זה אתה חייב שתף איתי פעולה. לא חייב כלום. למה אתה הולך ראש בקיר? אני מנסה לעזור לך. שיט. נראה לי שיורם אמר לאבא שלי. סיכמתם שהוא לא ידבר, לא? טוב, אתה אני לא. תגידי לו שאני לא כאן, ותנסי לבדוק בין השורות, אולי תשמעי כאילו... היי, בני. זאת אלמה. שלום, אלמה, מה שלומך? בסדר, ממש בסדר. ליבי, הוא פשוט, הוא בדיוק יצא, והוא שכח פה את הסמארטפון שלו. היה מוכרת אצלו. טוב, תמסרי לו שאני אבוא אליו לחווה בערב, נראה ביחד את המשחק כדורסל. אני אמסור. תראות, אלמה. ביי, ביי. נו, מה? לא נשמע שהוא יודע משהו. בטוחה? כן, כאילו, הוא אמר שהוא בערב לחווה, לראות איתך משחק כדורסל. טוב, אפשר לדעת איתו. כשלא מכין לי איזה אמבוש או משהו. ליבי, זה אבא שלך. טוב, את צודקת, צריך להתמקד. יהיה בסדר. אני חייב הוכחה. אתה לא הולך לראות את זה שוב. אני חייב למצוא את הסוס הזה או שאני מת. תקשיב, אני לא יודעת אם זה קשור, אבל אני חושבת שלפני כמה ימים ראיתי את... איך קוראים לו? איך קוראים ממי? ניסו, משהו כזה. החבר הזה שלו, של נתי. נו, מה איתו? אז אני לא יודעת אם זה קשור. אבל יש מצב שראיתי אותו מצלם את לאוס עם הסמארטפון שלו. את גנובה? לא יודעת אם זה קשור? איך לא אמרת את זה קודם? לא יודעת, לא הייתי בטוחה. חוץ מזה, ראיתי אותו ממש מרחוק. איזו אותה הוכחה. עזרתי לליבי עם השופוני על אבא שלו, ואז החזרתי את לאוס לאהובה. כן. בבוקר באתי לתת ללאוס לאכול. אני פותח את האהובה וכלום, היא ריקה. יורם, אני נשבע לך, אין לי מושג איך זה קרה. יש מישהו שהיה איתך שיכול לאשר את זה? לא. הייתי לבד. אתה בטוח? 100%. סער, איזה הפתעה. מה מביא אותך לפה? רכיבה טיפולית, מה מביא אותי? באתי לקבל דוח על החבר'ה שלי, לראות שלא עושים לך פה שכונה. אני רואה שהדובדבן שבקצפת פה. לא רשום לי שקבענו. אני חוקר נוער, שוטרים לא צריכים לקבוע פגישה. ענתי. מה העניינים? וואלה. מה קרה, נהיית כזה שתקן? לא אוהב לדבר עם שוטרי. איך, לך תביא את החברים שלך לכאן. בטח התגעגעו אליי. לך, לך, נו. מה זה, אתה מצייר? לא, לא, ממש לא, זה סתם... מה, נו, מה אתה מתבייש? תראה לי. לא, לא, שום דבר, באמת. תקשיבי, מיקה, ממש מצטער על מקודם. אתה לא צריך להצטער, חבר שלך צריך להצטער. כן. שרון, הוא סתם עקשן. בסך הכל יש לו לב טוב, הוא לא מתכוון להיות כזה מאפן. דווקא עושה עבודה מעולה בלהיות מאפן. אז מה, איך הולך לך כאן? מה חדש? בסדר, נראה לי. לא יודעת, לא כזה מתחברת לכל הג'יפה פה, אבל זה עדיף מלהיות במוסד. לא רואה בכלל איך אחת כמוך נכנסת למוסד. לא נראה מתאים, את לא נראית שייכת. גם אתה לא נראה שייך למוסד. אז מה, אתה אוהב לצייר? לא, אני לא, זה סתם, סתם תחביב כזה. תגידי, כל הקטע הזה שלך עם נדב, המליין הזה, זה כאילו רציני כזה? אני מקווה. זו פעם ראשונה שאני שמחה שחזרתי מ-LA. וואלה. טוב, שיהיה בהצלחה. תודה. מה שלום אבא שלך?
עדיין רוצה שתעבור ליחידת פרשים? אבא שלי, אין חדש. אותו תקליט צרות. אז מה, מה עם החבר'ה שלי פה? הספיקו לעשות כבר משהו? לא. הם בסדר גמור. בהתאקלמות. התאקלמות? אלה לא מתאקלמים אלה, תאמין לי, הם כבר לגמרי נעולים על מה שהם. זה רק עניין של זמן עד שהם יביאו את העקיצה. לא מסכים איתך. כל אחד מגיע הזדמנות הוגנת. יורם, אתה נאיבי, תאמין לי. אני אומר לך שכמעט בכל המקרים הם חוזרים אליי בסוף, ולא מגעגועים. אחד למאה משתנה, בדוק. בדיוק בשביל האחד הזה אנחנו פה. או. הנה החבר'ה הטובים. הנה הכוכבים. רגע, רגע. איפה השאר? לא מצאתי אותה. הבנתי אותך. מה העניינים, חבר'ה? נהנים עם הסוסים? החבר'ה פה עובדים מאוד קשה, מאוד חרוצים. אין לי ספק. תכף אני אקח אותך לראות מה הם שיפצו פה. כן, אנחנו רוכשים מקצוע בעבודות שירות. יכול להיות שיפוצניקים כשנהיה גדולים. ניסו, ניסו. איזה כיף לראות שאתה עדיין שומר על הומור. מה עם הצרות? עדיין רודפות אחריך? לא יודע, למה אתה מדבר? אצלי הכל דבש. מה איתך, נתי? גם אצלך הכל דבש? הכל טוב, מה איתך? עשר. למה אתה נראה כזה לחוץ? לא לחוץ ולא נעלה. אני רק רציתי להגיד שאנחנו, אין שום סיכוי... בוא, אני אקח אותך. רגע, רגע, מה רצית להגיד? אנחנו לא קשורים לגניבה של הסוס ההולנדי. גניבה? כן. טוב, ליבי, זה לוקח שעות, אני זזה הביתה. את לא זוכרת באיזה שעה זה היה? אמרתי לך, צהריים כזה. גילי, משהו דחוף? קיבלנו בדואר רשום התראה לפני ניתוק מים. מה זה התראה? התראה זה אומר שעוד לא מנתקים. עוד לא מנתקים? זה אומר שינתקו בקרוב? מה בדיוק אנחנו אומרים לעשות בלי מים? אנחנו נסדר את זה, אל תדאג. איך בדיוק? מאיפה נשלם את זה? אני אדבר עם אמא והכל בשליטה. טוב. כבר עלית על סוס? התחלתי להתאמן לתחרות? לא, לא בדיוק. גילי, אני אדבר איתך כשאני בבית. מה, את לא רואה? באמת הוא? 100%. אני לא מבינה, למה הוא עושה את זה? למה? קוחים את השטח. בקשר ליורם, נראה מה הוא יגיד. נו? יש לכם משהו להוסיף? לא אנחנו. תוכיחו. הלו. כן. תקשיב, אני לא יודע מה אתה רוצה ממני. אני בחיים שלי לא הייתי ליד אורווה של ההולנדי. הבנתי. אפשר בבקשה את הטלפון על היד שלך? בזבזת את ההזדמנות שקיבלת כאן, אתה יודע מה זה אומר. עונה, השתגעת? אם הייתי גונב את הסוס, הייתי מוחק את התמונות האלה. הרגע אמרת שלא הייתה ליד אהובה של ההולנדי. אז שכחתי שהייתי, נו, אז מה? שכחת? חשבתי שצברת מספיק ניסיון עד עכשיו, לפחות כדי לזכור את השקרים של עצמך. אל תדאג. זה רק כמה ימים עד שהפיילוטים האלה יעופו לי, די. כך תוכל. יצר, זה לא אני. בואנה. שחרר את היד. קום. שחרר את היד, אומר לך. קום, נו, תעשה את זה קל לשנינו, בואנה. תשמור לי על זה, אה? טוב, יורם, אני כבר רוצה ממנו איפה הסוס, אני אעדכן אותך. יורם, בחייאת, אל תתן לזה לקרות, יורם. נתי, תגיד להם שזה לא אני, נו. תגיד להם!